שלום, שלום, ערב טוב. שלום. מה שלומכם? בסדר. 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 מה שלומך מריאן? מריאן. אני בסדר. בעוד 3 ימים יש לי שיחה ארוכה מאוד. אנחנו עם swimmers, ואנחנו עשינו שחייה בשביל אנשים שהם חולים. יפה. כן. Very nice. כן, ומזג האוויר עכשיו טוב מאוד, אז גם המים, נעימים. הטמפרטורה של המים טובים, כן. או, זה חשוב. כן. חשוב מאוד, אני יודעת. יופי. שלום מרק, מה שלומך? הכל בסדר, יש לי חבר מישראל שבא עכשיו, הוא מבקר אותי. לכן אני צריך להתרגל בעברית קצת, להתאמן בעברית. איפה אתה גר? אני גר בפלורידה. והוא בא לבקר אותך מישראל? כן. יפה, אז אתה רוצה לדבר בעברית בשבילו? כן. אני רוצה לדבר בעברית שלו. הוא יודע אנגלית, אבל אי אפשר לו לדבר באנגלית, וזה יותר קל לו לדבר בעברית, לכן אני רוצה גם לדבר בעברית איתו, אבל לפעמים אני שוכח את המילים, עכשיו יש לנו עכשיו פנאי להתרגל, להתאמן קצת בעברית, בדיבור. נכון, חשוב. מה שלומך, ניקול? טוב, תודה, הכל טוב. מה שלום היד? יותר טוב. זה קצת כואב לי, אבל זה בסדר. תודה. אלווירה, מה שלומך? בסדר. בסדר? כן. יופי, אצלנו, אצלנו כבר סתיו אמיתי. כן? סתיו? סתיו, כן, בשנה הזאת זה מאוד מוקדם. מוקדם, נכון. אז כבר מתחיל להיות קר יותר? גם, כן, כן, טמפרטורה. לא קר, קריר. קריר. משהו 12-15 מעלות פלוס. אנחנו כבר מתלבשים מעיל. בשנה שעבר לא היה ככה, בספטמבר היה כמו בקיץ, אבל עכשיו כל הפוך. את יודעת שגם בישראל ירד גשם בראשון לספטמבר. זה מאוד מוקדם. לא כי גשם כבד, אבל כן. ירד גשם. במקרים כזה אומרים, מזג אוויר יורד מפסים. נכון. אתם יודעים איך קוראים לגשם הראשון? לא. יש שם, there is a name for the first rain. It called... אפשר לרשום זה. היורה. היורה? היורה. I'm writing it. ממילה יורד? ממילה יורד? לא, יורה. This is the first rain. הגשם הראשון. זה נקרא בעברית, יש לו שם, הוא נקרא היורה. זה השם לגשם הראשון שמגיע. אחרי הקיץ, פתאום הפעם הראשונה שמתחיל לרדת גשם,
קוראים לו היורה. וגם פה בישראל זה נדיר שהיורה מגיע בספטמבר. זה באמת טיפה מוקדם. הנה אלנה מצטרפת אלינו. אני רוצה ככה לשאול אתכם, שחשבתי, שלום אלנה, מה שלומך? שלום, באתי אחרי הרבה זמן, סליחה. הכל בסדר, שמחים לראות אותך. אני ככה רציתי לשאול אתכם אם יצא לכם לשמוע על השיר קרן שמש, אני רושמת את זה, השיר קרן שמש, הזמר הוא... אומר אדם. מה? אומר אדם. לא, זה שיר. לא. זה היה ברבי. יצא לכם לשמוע על השיר הזה? קרן שמש של הזמר בניה ברבי. לא? בסדר. סליחה, מה השם של השיר? קוראים לשיר קרן שמש. סאנשיין. זה השיר אומר אדם, והוא גם אומרת על קרן שמש. גם עומר אדם שר את השיר? אני לא יודעת אם זה השיר אותו דבר, אבל זה גם על קרן שמש וענה. אני לא יודעת בדיוק. עוד מעט נשמע את השיר, ואז תגידי לי אחרי השיר, כן, כן. עומר אדם גם לקח ושר אותו. כי הרבה זמרים שרו אותו. למה? השיר הזה יצא... לפני שנתיים, אוקיי? והוא היה להיט. להיט. ממש להיט גדול. כל הזמן שמעו אותו ברדיו, כולם שרו אותו. וזה שיר מאוד יפה ומאוד משמח, ורציתי להביא לכם משהו משמח. תודה. אז אנחנו נלמד היום את השיר הזה. אני אשים לכם לראות אותו, לראות את הקליפ ואת השיר. שימו לב שלמטה יש גם כתוביות, אז אתם יכולים לשמוע ולקרוא את הכתוביות עם המילים של השיר. אחר כך אנחנו נקרא את השיר ונלמד אותו, בסדר? בסדר. תעשה בבקשה במחירות. זה שיר, זה אי אפשר לעשות 75 עשות, זה... כן, עדיף לשמוע... זה לא נעים להקשיב לוקיה, כן. כן. רק נעצור את ההקלטה. טוב, אז זה היה השיר, קרן שמש. איך אתם, מה אתם חושבים? אני אשמח לשמוע את דעתכם. מה אתם אומרים על השיר? שמעתי פעם אחת את השיר, ונחמד לשמוע, אז זה קצת קשה לקרוא את כל המילים, ואני מבינה קצת, אבל זה, המילים כותבים מהר מאוד, וזה קשה לי. אני לא יודעת על האנשים האחרים, זה קצת קשה, אם זה לא כל כך מהר, זה יותר קל, אני חושבת. נכון. אני לא הבנתי כל, בגלל שזה כמה פעמים צריך, אבל אני אמרתי שזמר מבקש קרן שמש לא ללכת, ושאלת למה הוא מסתיר מתחת עננים. אוקיי, מי זאת הקרן שמש? סנבים. מי זאת הקרן שמש בשבילו? למי הוא שר את זה? אולי זה תקווה בשבילו. יכול להיות. תקווה
קרן שמן עושה יום שלו יותר טוב. משמעות כזה היה. אוקיי. ניקול, זה השיר שעומר אדם שר? שמעתי את השיר, זה נחמד, אבל זה לא זה שחשבתי עליו. לא אותו דבר. לא, לא. מה אתה אומר, מרק? לא, רק אמרתי שזה לא אותו דבר, אבל בשיר הם חוזים שוב את המילים, אותו מילים חוסר וחוסר, זה קל לשמוע וזה קל להבין, או להבין מה המילים, כי הם חוזים את זה על כולם. הם חוזרים הרבה, השם של השיר קרן שמש, והם חוזרים על זה. הם אומרים ככה אליי, ככה אליי. So this is for me, like the same for me, I don't know. Yeah, like that's the like this to me. Like this to me. Okay. מריאן, מה את אומרת? כן, גם בשבילי זה קשה לקרוא את המילים, כי יש לי עיניים לא באמת טובים. וזה שיר פשוט ונחמד, כן. טוב. אז אנחנו בואו נלמד את המילים, בסדר? תודה. אחר כך זה יעזור לכם להבין יותר טוב מה בעצם כל השיר הזה. אז לשיר קוראים קרן שמש. Sunshine, נכון? אוקיי. אה, זה זמר? מה קרה? הוא שר את השיר הזה זה קטן. לבחורה. זה קטן. זה קטן קטן. אני מגדילה. כן. תודה. זה יותר טוב. אז הקרן שמש, קודם כל זה לבחורה, it's for a girl, והוא קורא לה קרן שמש. אל תלכי, don't go away from me. Walk away from me. יאללה, תתחילי לקרוא אלינה. לקרוא ולתרגם. אל תלכי, קרן שמש. לא נגמר לנו היום. למה את מסתתרת עיניים בכל מקום? אוקיי, בואי נתרגם שורה שורה. Let's translate it. אוקיי, אל תלכי, don't go away, walk away. קרן שמש, my sunbeam or my sunshine. We have not finished the day. נכון, רגע, זה קופץ מדי פעם, אז אנחנו נסתדר. במילים עכשיו. יד חמה, רגע, את פה. לא נגמר לנו היום, we've not finished the day. למה את, why do you מסתער is to have said as מסתתרת. מה זה מסתתרת? מסתתרת is why are you hiding? מסתתרת your eyes בכל מקום, all the time, all from all the places. בכל מקום, everywhere. אוקיי? So the first stanza, it looks like שהוא מדבר לקרן שמש. הוא אומר לקרן שמש, don't go. לא נגמר לנו היום. We haven't finished the term. The day is not over yet. Why you are hiding? מסתתרת, hiding. Clouds everywhere, עננים בכל מקום.
let's continue and we will see the next things. Okay? מי רוצה להמשיך? אני? כן, ניקול. אל תבכי כמו הגשם, לא חבל על הדמיות, יד חמה מבקשת לחבק אותך שעות. יפה מאוד. בואי נתרגם. אל תבכי. Don't go like the rain. אל תבכי זה don't cry. Don't cry like the rain. Like the rain, כמו הגשם. Don't cry like the rain. לא חבל על הדמעות. Not a shame like on the tears. נכון, נכון. בעברית כשאומרים לא חבל, it's kind of you're wasting your tears. That's kind of the meaning. There is a לא חבל, זה בסלנג אנחנו אומרים לא חבל, כאילו it means it's a waste of something. Okay? לא חבל על הדמעות, זה כאילו you're wasting your tears. Okay. בואי נמשיך. יד חמה. I'm a warm hand. Yes. מבקשת. Asking. Yes. לחבק אותך שעות. To hug your hours. נכון. נכון. ופה אנחנו רואים, הוא כבר מתחיל לדבר לבן אדם, נכון? כן. כאן הוא כבר מדבר לבחורה, הוא אומר לה, אל תבכי, כמו הגשם, don't cry like the rain. You're wasting your tears, לא חבל על הדמעות. יד חמה, warm hand, want to hug you hours, for hours. Okay? And let's continue and see what he wants to do. Mark, do you want to read? Sure, okay. אשים שירים שאת אוהבת, אתן לך יום להרגעה. אני נגנב שאת צוחקת כמו אליי. תגידי מה שאת מבקשת שלא יהיה לי שום תירוץ. כשאין מילים את מתרגשת כמו ככה אליי. אוקיי, בואו נתרגם ביחד. אשים שירים שאת אוהבת. Place songs that you love. I'll give you a day for calming down, to be calm. Yeah, kind of day of. Of calm, peace. אני נגנב שאת צוחקת. Literally, I'm stealing that you're laughing. Okay, that's good. But that's not what it means, yeah. But there is a slang here. אני נגנב. It's not I'm stealing, no one steals me. אני נגנב זה סלנג. סלנג בעברית ש... it means אני נגנב זה כאילו וואו. שאת צוחקת, when she's laughing, הוא נגנב. מה זה אומר? He says, wow, she's amazing. כן? It makes it crazy in a good way. That's kind like this, okay? It's a slang. Okay. אז אני נגנב שאת צוחקת, כשהיא צוחקת, הוא מתלהב. It's amazing for him. שאת צוחקת ככה אליי. She's just laughing like this to him. Okay? Okay. כאן הוא אומר לה, תגידי מה את מבקשת. Tell me what you want, what you're asking. נכון. שלא יהיה לי שום תירוץ. So I won't have any excuse. נכון. בוא נמשיך. כשאין מילים, את מתרגשת, because there are no words that you feel, כך אליי. כשאין מילים, there are no words. את מתרגשת, you get excited, ככה אליי. Simple like that. With no words, היא מתרגשת just like that.
to him. אוקיי? הוא מדבר על הקשר שלו ושלה. אוקיי. בסדר? כן. יופי. בוא נראה. רגע. מריאן, את רוצה להמשיך? תחייכי? תחייכי. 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 זה יפה לך. זה עושה לי את היום. את פתאום, את, אם פתאום את נרדמת, תחייכי גם בחלום. יפה. בואי נתרגם. תחייכי לבוק or something like... What does it mean, תחייכי? Smile. נכון. החיוך, חיוך, smile. החיוך is smiling. ותחייכי, הוא אומר לה, smile. Yeah. He told to the girl, smile. תחייכי. Why? זה יפה לך. It's beautiful on you. Your smile. נכון, נכון. And hello, what it makes to him when she is smiling? It makes my day. זה עושה לי את היום, אוקיי? ככה הוא אומר. אם פתאום את נרדמת, if suddenly you נרדמת, suddenly you are falling asleep. Oh, you're falling asleep, נרדמת, אוקיי. מה תעשי? Smile also in your dream. יפה מאוד. Very good, מריאן. Very nice. אוקיי. בואו נמשיך. אלנה, את רוצה לקרוא? אוקיי. באיזה מקום? פה. אלווירה לא. כן, אלווירה, אלווירה לא נמצאת איתנו. She's not here. Okay. There is only a beach here and the palm trees. את רוצה שאני קורא? כן. מטוסים בשמיים, אנשים על רחבות, על צבחי, קרן שמש, זה הזמן שלך לחיות. בוא נקרא, מטוסים בשמיים. It's like airplanes in the sky. מצוין. אנשים על רכבות. The people are on the roads or in the rich. איך אומרים רכבות? What does it mean, רכבות? רחוב. Cars. Trains. Trains. רכבות, it's the plural, the singular, רכבת. אוקיי, רכבות, אל תבכי, don't cry, קרן שמש. תבכי. בוכה. נכון. Don't cry. נכון. קרן שמש, זה הזמן שלך לחיות. This is the time for you to live, to be happy, לחיות. מצוין. יפה מאוד. יופי, בוא נמשיך. מי רוצה להמשיך? עוד פעם. אני. ניקול. עשים שירים שאת אוהבת, אתן לך יום להרגה. אני נגנב כשאת צוחקת ככה עליי. תגידי מה את מבקשת, שלא יהיה לי שום תירוץ, כשאין מילים את מתרגשת ככה עליי. מצוין. זה הפזמון. אוקיי? בואו נתרגם אותו. So,
To put songs that you love. Songs that you love, נכון. In love. To ותן לך יום לילה. Give you your a touching day. לא, day to relax. It's kind of day off. Oh, here we, okay. בסדר. And then... אני נגנב כשאת צוחקת, ככה אליי. Wow. מה אמרתי? אני נגנב. It means? It's exciting for me, נכון? כן. אם שמעתם בעברית סלנג כזה, בעברית שאומרים מגניב. שמעת, מרק? כן, שמעתי. מגניב. מגניב, it means cool. Yeah. אז זה די דומה. אני נגנב, זה כאילו, זה די סלנג חדש. כן? זה לא סלנג שהוא ככה ישן, זה סלנג מאוד מאוד חדש. שהוא אומר, אני נגנב, כאילו, וואו, it's very cool for me. It's exciting for me. אני נגנב, מה מלהיב אותו כל כך? כשאת צוחקת ככה אליי, when she just laughed at him. Laughs. Just like that, ככה אליי. It means כאילו, in, just like that, with no reason. בסדר? בואו נמשיך. תגידי מה את מבקשת. Tell me what you're asking. נכון. Why? She does she needs to say what she is asking? שלא יהיה לי שום תירוץ. מה זה אומר שלא יהיה לי שום תירוץ? There won't be an excuse. נכון. שלא יהיה לי שום תירוץ, that I will not have any excuse. אוקיי, ונמשיך. כשאין מילים, את מתרגשת ככה אליי. But there aren't words that I'm feeling like this. את מתרגשת, even there is no words. Oh. מתרגשת. את מתרגשת, you're getting excited just like that to me. Okay. It means she's nice to him. בוא נראה. אוקיי, ואנחנו חוזרים. אוקיי, that's the last stanza. Mark, do you want to read it? אוקיי. יופי. אל תבכי, קרן שמש, כחילך. בית אחרון, או בית אחרון, maybe. איך תמיד, בית, אוקיי. איך תמיד את אומרת, נפגש עם אור ראשון. אוקיי, בוא נתרגם. אל תבכי, קרן שמש. Don't cry, קרן שמש, don't cry, sunshine. קחי לך בית אחרון. Take your last house. קחי לך. מה זה אומר? The last stanza. Maybe take the last moment of the day. לא. קחי לך בית אחרון, the last stanza of the song. Oh, okay. בעברית, the first stanza, we say, בית ראשון, פזמון, בית שני. Okay? Stanza is בית. Oh, okay. זה גם home, house. אבל בשיר, אנחנו קוראים לזה גם בית. אז הוא אומר לה, קחי לך בית אחרון. הוא נותן לה the last stanza of this song. אוקיי? איך תמיד את אומרת? How often do you say? How always do you say? נפגש עם אור. We'll meet. נפגש. נפגש. Sorry? ניפגש. ניפגש, we will meet with the first light, at the first light. נכון. So, ניפגש is עתיד, right? We will meet. נכון. Absolutely. מצוין. ו...
יש לנו פה עוד פעם את הפזמון. בוא תקרא את הפזמון. אוקיי, אני? אוקיי, מרק. בוא נראה. מריאן, כן, בואי תקריא את הפזמון. אשים שירים שאת אוהבת. אתן לך יום להירגע. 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 אני נגנב שאת צוחקת ככה אליי. תגידי מה את מבקשת שלא יהיה לי שום תירוץ. כשאין מילים את מתרגשת ככה על אליי. יפה מאוד, מצוין. עכשיו בוא נקטין טיפה את השיר. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם עוד פעם, האם עכשיו אחרי שקראנו את השיר הבנתם למה הוא מתכוון? מה אתם חושבים עכשיו? אחרי שקראנו את השיר ותרגמנו אותו, מה אתם חושבים? או אתם רוצים לומר, או רוצים לשאול? או להגיד? שהוא רוצה להיות עם... שנייה, עם... קרן שמש. ויש כל בעיות מה, על מה היא חושבת. מי זה את הקרן שמש? קרן שמש זה כינוי, it's a nickname too. A girl. לבחורה, נכון. So הוא רוצה שהיא יהיה שמח ולא עצוב, והיא רואה את כל מה שסיבוב את ה... את העניינים איפה הם גברים או איפה הם standing, לראות את כל העניינים ולא להיות עצוב ולא להיות עצובה ודמיונות. אם היא רוצה לבחור, זה לא כל כך הזמן שלה. זה לא מה שהוא לא רוצה. הוא אומר לה, אל תבכי, הוא רוצה שהיא תהיה שמחה, ובשבילו היא הקרן שמש שלו. She's his sunshine. אולי זה משהו אחר, או יותר. משהו, אולי הוא אומר להעריך את החיים, כי ענני איש עננים, אנשים במטוסים, חיים continues, ממשיכים. יפה מאוד. אתה אומר, מרק, אולי זה שיר לחיים, להמשיך לחיות ולשמוח. כן. למרות שמה שקורה בעולם, העולם ממשיך. אנשים במטוסים, אנשים ברכבות, וחיים ממשיכים. אולי. ויש עדיין שמש וקרן שמש. כן. יפה מאוד, מעניין ממש. מריאן, איך את מרגישה עם השיר? You're on mute. זה לא השיר האהוב שלי. אני מכירה את שירים יותר יפים, אבל זה נחמד, זה נחמד. איזה שירים את אוהבת? חווה אלברשטיין, אריק איינשטיין. זה שיר חדש. כן.
והוא היה מאוד פופולרי בישראל כשהוא יצא לפני שנתיים. אוקיי. זה ככה בין השירים החדשים. עכשיו אני יכולה ככה לשים לכם עוד פעם לשמוע את השיר, וכמו שאמרתי לכם, יש הרבה זמרים ששרו את השיר הזה. חשבתי אולי להשמיע לכם גרסה אחרת, different version, של זמר אחר ששר את זה. אתם רוצים לנסות? כן. בואו נמצא. אתם יכולים לכתוב ביוטיוב קרן שמש ותראו כל כך הרבה זמרים ישראליים לקחו את השיר ועשו לו קאבר, גרסת כיסוי. בואו נמצא לכם גרסה שבעיניי היא גם יפה מאוד ותשמעו אותה לקראת סוף השיעור. שנייה. רוב האנשים שרוצים לשפר את האנגלית שלהם רוצים בעצם לשפר טוב, אז לזמר שאני רוצה שתשמעו את הגרסת כיסוי שלו, קוראים רביב כנר. הוא גם אחד הזמרים המפורסמים פה בישראל. ובוא נשמע את השיר בגרסה שלו. טוב, זה היה השיר בסגנון יותר רוק. כן, זה יפה. מה? מנגינה יפה. מנגינה יפה. כן, שמחה. אז הסתיים לנו השיעור, ואני מאחלת שלכם שבוע טוב. שבוע טוב, תודה. שיהיה לכם שבת שלום. שמש בשבוע הזאת. תודה. ביי. שבת שלום. חודש טוב. חודש טוב.